שבוע שעבר עלינו דעות למד ה', היום אנחנו באות למד ו'. אומר הרב רבנו יונה, וזהו מה שאמר שלמה עליו השלום בחוכמתו. אורח חיים למעלה למשכיל. כן? הוא לא ממשיך את הפסוק, אני אמשיך אותו. אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. זאת אומרת, במינים הפשוטות, אורח חיים למעלה למשכיל. אדם שמשכיל, האורח חיים שלו זה תמיד עלייה. למה? למען סור משאול מטה. מה פירוש? זה שמה שלך תמיד היסוד הגדול. תדע לך, אם אתה רוצה לא ליפול למטה, אתה חייב לעלות למעלה. אם אין אתה עולה מעלה מעלה, על כוחך אתה יורד מעלה מטה. שבו בנפשכם, אני בעלייה. איך מישהו פעם שאל, תגיד לי, מה יש בארץ ישראל? יותר עליות, יותר ירידות? אחד אמר עליות, אחד אמר ירידות. אבל איפה שיש עלייה, יש גם ירידה, לא? זה אותו דבר, זה אותו מספר. אז העלייה, אם אתה לא נותן גז, אז אתה מתחיל לדרדר אחורה, נכון? אורח חיים למעלה, למשכיל למעלה, מי שמשכיל למעלה. למה? למען סור משאול מטה. יופי. אומר הרב, רצונו לומר כי המשכיל יודע כי אורח חיים למעלה בעולם העליון שהוא עולם הנשמות. ושם החיים הקיימים, כעניין שנאמר, ככה אביגיל מברכת את דוד המלך ואומרת לו, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את אדוני אלוהיך. שם כתוב בהמשך, ואת נפש אויביך יקל לעינה בכף הקלע. למה היא אמרה את זה על מי? על בעלה, נבל הכרמלי, נבל הוא ונבל שמו. כי משם לוקחה הנשמה, ושם תחזור ליסודה ולשורשה. שכן כל דבר חוזר ליסודו הראשון. וכן אומר, וישוב ואפר אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. האפר חוזר למקומו, האדם גובל מאפר, הקדוש ברוך הוא קיבץ את אפרו של אדם הראשון מארבע רוחות העולם. מזרח, מערב, צפון, דרום, מארבע רוחות העולם, מארבע קצוות של העולם, של הכדור, ועשה ממנו עיסה, ויצר אותו חומר גול גלם, באדמה, והיא פח באפיו לשמת חיים, והיא האדם לנפש חיה. האדם היה, לקח אותו הקדוש ברוך הוא את הפרעות מארבע רוחות, למה? חז"ל אומרים, כדי שאם הוא ימות, כל מקום שהוא ימות, האדמה תקבל אותו. לא תגיד, אתה לא שייך לפה. והאדם היה חלתו של עולם. האדם הראשון היה חלתו של עולם. בשביל זה תראו שהאישה צריכה לעשות שלושה דברים עיקריים. על השלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שינן זהירות בנידה, ובחלה, ובהדלקת הנר. מה זה שלושת העבירות האלה, שלושת הדברים שלא נזהרות? נידה. למה קיבלה אישה עונש שתהיה נידה? היא שפכה את דמו של אדם הראשון, גרמה לו למוות, דמה יישפך. אז היא צריכה להיות זהירה בנידה, ואם לא, אז כמו שגמרא אומרת, מסכת ברכות, שלושה בדקי מיתה, ויש אומרים דבקי מיתה יש באישה. חלה, נידה והדלקת הנר, שזה שאישה מתחתנת, עושים לה חינה. שמים חינה פה, וזה נדבק, אתם רואים, שוטף לא יורד. מה אומרים לה? זה בתוך העצמות שלה, חינה, ראשי תיבות, חלה, נידה, הדלקת הנר, דרך בעלק, אל תעשי טעויות, תשמרי על זה. והיום מצערנו, אנשים עושים את זה חינגות. עושים את זה חינגות, ושם דווקא עושים את כל השטויות שצריך, שלא צריך לעשות. שהסמל של היהדות, הסמל של הקדושה, שם חס ושלום עושים את הערבות של נשים וגברים, השם יצילנו. הכל מתהפך, בלי דעת, בלי שכל. מה אתה עושה? זה מזכיר לי, תארו לצורכם שאדם יחגוג ליל הסדר והוא מביא פיתות. זה תארתי דיסת, מה הולך כאן? כאילו, מה זה? אז על כל פנים, המציאות הזאת של אישה, היא באה לתקן. חלה. מה זה חלה? היא הרגה את אדם הראשון שהיה חלתו של עונה, היא תפריש חלה. הדלקת הנר, היא קיבטה את אדם הראשון שהיה שנרו של עולם, היא תעסוק בהדלקת נר שבת. זה העניין של האישה בהחטאתה, זאת שהחטיאה את אדם הראשון. אז אדם הראשון היה חלתו של עולם. חלה זה קודש. הרי כל הבצק הוא חולין, הוצאנו חלה, חמור מאוד, אוי ואבוי לאדם שעושה עוגה, שעושה לחם ולא יודע את ההלכות הללו ולא יודע באיזה כמות צריך לעשות ואיך צריך לעשות. אם אוכלים לחם שהוא לא, אין בו מפרשת חלה, זה חמור מאוד. מאוד מאוד חמור. צריכים יש אנשים שלא יודעים בכלל. כאילו 565 כבר, מתחייבת להסתבך חלה.
כלומר צריך לעשות, קמח נטו אני מדבר, בלי מים. צריך לעשות הפרשת חלה. צריך לדעת את ההלכות, איזה לחם, באיזה דברים זה נעשה. אני לא אדבר עכשיו על כל ההלכות, אבל צריכים לדעת שאם זה הולך לסופגניות או לדבר לטיגון, אז אין לזה הפרשת חלה. ואם זה הולך לאפייה, אז כן צריך הפרשת חלה. אם זה שתי סוגי מציקים, מצטרפים או לא מצטרפים, אז תלוי בטעם שלהם, מתערבים, לא מתערבים. יש הלכות, צריך לדעת. אבל עוד הפעם, צריך לדעת שאישה צריכה לעשות הפרשת חלה. חוץ מזה שמנפים את הקמח וכו'. אבל צריך גם הפרשת חלה. הפרשת חלה זה לא דבר פשוט. צריך להיזהר. טוב, על כל פנים, זה הדברים שאישה מצווה בהם. אבל האדם הראשון הוא היה קודש. כשאני מוציא עכשיו מהבצק חתיכת בצק להפרשת חלה, זה קודש, זה אסור לאכול, זה צריך לשרוף. למה צריך לשרוף? כי היום בימינו אין לנו כהן שאפשר לתת לו לאכול את זה. זה שייך לכהן למעשה. ראשית הראשותיכם תרימו חלה, זה פרשת שבוע שלנו, עכשיו קראנו, פרשת, מה שקראנו השבה, פרשת שלח, היה שם פרשת חלה. ראשית הראשותיכם תרימו תרומה לשם, חלה. הגאון מווילנה אומר, ראשית הראשותיכם, תראו זה יפה זה, על הדרך כבר הזכרתי את זה, זה הזכיר, תראו מה הגאון מווילנה אומר. ראשית הריסותיכם, תרימו חלה, הריסותיכם, מה זה הריסה? תינוק, נמצא בהריסה. תרימו חלה, חלה, חטא ימים. ברית מילה, למד ימים. פדיון הבן, בן 5 שנים, למקרא, חלה. חטא, למד, שמונה למילה, 30 לפדיון, ובן 5 שנים, למקרא, תחיל ללמוד התורה. טוב, כל פנים לענייננו, האדם היה קודש, הוא חללתו של עולם. מי גרם לקודש הזה להתחלל? מי חילל את אדם הראשון? מי גרם לו לרדת ממדרגתו? מי זאת? האישה אשר נתת עימדי. מי חילל אותה? זה הנחש. אז ממילא רבותיי צריכים לדעת שהאדם הראשון זה היה קודש קודשים. זה אי אפשר לתאר מה זה. לפני החטא, מי יכול לתאר? אי אפשר לתפוס אפילו אפס קצר. היה כולו רוחני. ומסכן נפל ממדרגתו מלמעלה ועד למטה, על ידי שעבר מצוות הקדוש ברוך הוא, שלא לאכול בעץ הדעת. בכל פנים, צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא גיבל את האדם, עפר מן האדמה, ואמר לו, ביום אכולך ממנו מות תמות. מה זה ביום אכולך? ביום שהוא אכל באמת הוא מת? מתי הוא מת? מת בגיל 930, למה צריך לגמות בגיל 1000? 930, למה? כי יומו של הקדוש ברוך הוא 1000 שנים. שנאמר 1000 שנים בעיניך, יום אתמול כי יעבור. אז הוא היה צריך למות אחרי 1000 שנה, תנתן 70 שנה מחייו לדוד המלך, נפטר בגיל 930 שנה. כך נפל האדם ממדרגתו. אבל תסתכלו מה שזה. תראו באיזה מדרגה היה מונח אדם הראשון, ולאיזה דרגה נפל. ועד שכשהוא אמר לו, היקה, איפה אתה? לאן נפלת? לאיזה גובה היית? ולאן ירדת? אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך שאתה מות תמות, מה זה מות תמות? חוזר. אל האדמה. האפר, הגוף שהוא אפר, מתקלב באפר, חוזר לאפר, כל דבר חוזר לשורש שלו, והנשמה חוזרת לשורש העליון של למעלה, השמיים. וזה אחד הטעויות של בני האדם, שכולם רואים את הגוף כעיקרי. הגוף, בו משקיעים את החיים. ולא מבינים רבותיי שגוף זה מלבוש לנשמה. גוף זה לא דבר שעומד בפני עצמו. גוף זה גולם. זה מוח לא יכול לחשוב, בשר לא יכול לחשוב, עין לא יכולה לראות, בשר לא יכול לראות. שום דבר בגוף שלנו לא יכול לעבוד ללא הנשמה שבתוכו. הנשמה היא שמחיה את כל הגוף, וזה מה שנותן לאדם את החיות שלו. ויפח באפיו נשמת חיים, אז ויהיה אדם לנפש חיה. ולפני זה, זה גוש עפר. גוש עפר, גם שמדברים מהרל מפראג שהוא יצר גולם, הגולם הזה לא יכל לדבר, הגולם הזה לא יכל לתקשר, הוא לא יכול כלום. אין לו יכולת של רוח ממללה, ראי אדם נפש חיה, הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לחשוב, הוא יכול לקבל פקודות כמו רובוט, זהו. הכוח שלו גם הוא לא כוח של בן אדם רגיל, הוא כוח של מפלצת. הוא יכול לעשות כל דבר. אבל עוד הפעם, זה דבר שעשים אותו על ידי ספר יצירה. כמו שראינו בגמרא, שהחכמים עושים על ידי ספר יצירה, עגל, היו עושים כל מיני דברים במאמר פיהם. לא ירבו להשתמש בדברים הללו, אבל היו כאלה שכן השתמשו במצבים כאלה ואחרים, כן השתמשו בשמות קודש. כי בדרך כלל ליהנות ממעשה ניסים זה לא טוב. ועל כל פנים רבותיי צריכים לדעת
מה המדרגה הגבוהה של האדם? זה לא הגוף שלו. הגוף הוא משרת. הגוף הוא משרת כדי שהאדם יוכל לשרוד בעולם הגשמי הזה. נשמה אין לה מה לעשות פה. לקח הקדוש ברוך הוא את הנשמה והגוף והרכיב אותם ביחד, ונתן להם לחיות פה בעולם הזה. ואז על ידי העבודה של האדם במשך 70 שנה שהוא מסגל לעצמו תורה ומצוות ומעשים טובים, יכול לבוא לעולם הבא ולהגיע אל התכלית שלו. וזה האדם. סוף דבר הכל לשמוע את האלוהים מירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה כל מטרת האדם, חוץ מזה אין שום דבר. זה אומר הרב, תדע לך, אורך חיים למשכיל למעלה. מה זה משכיל? מי שמשכיל, האורך חיים שלו. הדרך החיים שלו זה תמיד למעלה. הוא לא חי את העולם הזה. הוא חי את העולם הזה. כן, הכרח לא ישובח ולא יגונה. צריך לאכול, צריך להשתות, צריך פרנסה. שישים על זה את מרכז חייו, שמרכז המבט שלו יהיה רק על זה. תחילת ספר מצילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו. יסוד החסידות. בשורש העבודה התמיהה הוא שיתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. ולמה צריך שישים מבטו ובגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. תחשבו על המילים העמוקות הללו. מה הוא אומר? מה היסוד של כל החסידות? דברים חסידות, חסידות ולהיות חסיד. שיתברר והתאמת. אתם יודעים יש הבדל, מה זה יתברר והתאמת? מה זה, שני מילים נרדפות, אחד, הוא כופל את עצמו. בחיים לא תראו גדולי תורה. בחיים לא תראו בתורה שלנו ולא בגדולי התורה, שהם כופלים את המילים רק בשביל תפארת, לעשות סגיעה לדאווין. אין דבר כזה. זה יכול להיות אצל משוררים ואנשים ריקים. בתורה לכל מילה יש משקל. התברר והתאמת. מה זה? יש הבדל עצום בין בירור לאימות. תדעו לכם רבותיי שרוב בני העולם ברור להם שצריך לעבוד את השם. אין ספק אחד למיליון שהוא יודע שצריך לעבוד את השם. בטח, מה קרה לך? אני מאמין, ובטח, השם, ובטח, ובטח, ובטח. נו, ואתה שומר? אני לא. אז איך בטח? כן, אתה יודע. האדם הזה יתברר לו, אבל לא יתאמת לו. זה ברור לו. אבל לא הגיע לידי אימות עם עצמו, שכך צריך לעשות. זה ברור, אבל זה לא אמיתי אצלו עדיין. וזה ההבדל בין וידעת היום להשב אותה אל לבביך. יש אנשים שיש להם בידיעה, יש אלוקים. מתי שנכנס כדור בשעה? יש אלוקים! ואחרי שאין כדור, אין אלוקים. הכדור יכול תלוי בכדור של הדרוב הזה. אתה נורמלי? הוא הצליח במשהו, יש אלוקים! הוא לא הצליח, איפה הוא? זה בן אדם שעושה מהקדוש ברוך הוא מסחרה. זה טיפשות. אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן ומנהיג את העולם כל הזמן ואין שנייה אחת פנויה. ואם שנייה אחת יש פנויה בעולם, העולם הזה חוזר לתוהו ובוהו, להאמין בזה באמונה מוחלטת. אז יש כאלה שיש להם וידעת היום. הוא גדל בבית עם מסורת, עם נסורת, אני לא יודע מה היה לו בבית, והוא יש אלוקים. חוץ מזה הוא לא יודע כלום. הוא יכול לאכול דברים לא כשרים, הוא יכול לחלל שבת בבת, בבת בבת עם הידיעה הזאת. יש לו וידעת היום. אין לו השבותה לבביך. שבותי לבביך זה כבר רחוק ממנו. החובות הלבבות, רבנו בחיים אומר, שהמרחק בין השמיים לארץ הוא מרחק עצום. ותראה, יורד משם הטל. ותראה, יורד משם גשם. תראה, באיזה מרחק. זה, הרחוק הזה משקה את הרחוק הזה. הוא אומר, תראה, מה המרחק בין המוח לבין הלב? כמה סנטימטרים? כמה? 30, 40, 50, וואלה, אחד כמו ג'ירף הגבוה. 70 סנטים, כמה יש לו? הוא אומר, ותראה שאנשים שיש להם במוח מלא, מלא, מלא ידע, מלא ידע, אבל אפילו טיפה אחת לא יורד להם מהמוח ללב. שמעתם את הלשון המדהימה שלו? טיפה אחת לא יורדת להם מהמוח ללב. הוא יודע, אבל בלב אין לו כלום. למה? כי הלב שלו אסור במאסר השוחד. ולא תטורו, כפרשת שבוע האחרונה, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. עין וליבה, אומרת הגמרא, עין והלב, תרי סרסורי דעבירה נינו. שני המסרסרים לאדם את העבירה. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. זאת אומרת, כשאני רואה משהו יפה, אני משוחד. וואו, אני רוצה את זה. אבל אסור. עזוב אסור עכשיו. חווה לא ידע אסור. ותראה האישה, כי טוב העץ למאכל. וכי תאווה הוא לעיניים. ונחמד העץ להשכיל. ותיקח מפריו בתוכן. מה? עצור! ותראה האישה. ראיתי? נמשכתי? אני בבעיה. זאת אומרת, רבותיי, שיש מצב של שוחד הבן אדם איבד את הראייה שלו. בלשון התורה זה נקרא, כי השוחד יעביר עיני חכמים. איבדתי את השכל. איבדתי את כוח ההכרעה, את
כוח השיפוט שלי. אני כבר לא שופט נכון. אני שופט אחרי רצון הלב. לא אחרי מה שהמוח המתכל אומר למעלה, תשמע, אסור. אסור, לא שייך המוח. הנשמה משכנה במוח. הנשמה אומר לך לא. והלב, לא עוזר חיים פעם אחת, מה אתה רציני? אם לא תטעם את זה עכשיו, מתי תטעם? מי אמר שלך יש דמות אותך? עין רואה לב חומד בכלי מעשה גומרים, וידעת היום, והשבותה היא לבביך. אומרת התורה, תקשיב טוב, תיזהר שלא יישארו לך ידיעות בראש. איך חזל קוראים לאדם שיודע, אדם שיודע הרבה תורה ולא מיישם אותה, חמור נושא ספרים. ראיתם פעם חמור שלב את כל התורה, את כל הזוהר, את כל השס, הכל שבע עליו מלא. ראיתם אחד שבוא נשק לחמור הזאת היד? זה חמור. החמור לא הועיל לספרים, והספרים לא הועילו לו. הוא נשאר חמור, והספרים נשארו ספרים. לא השתנה כלום בחמור, לא השתנה כלום בספרים. אדם שהגיע למדרגה של תלמיד חכם, פירושו של דבר, כמו שאומר גאון מווילנה, אנחנו מזכירים אותו הרבה, שהוא אומר, שרמי שבא לכאן ותלמודו בידו, תלמודו עבר לו לידו. זאת אומרת, הלימוד עבר לו למעשה. הוא עושה עם זה משהו, איך זה יכול להיות? איך זה עובר לי למעשה? אם זה ירד לי מהמוח ללב, זה עובר לי למעשה לידיים. זאת אומרת, רבותיי, אני צריך לדעת, כשאני חי בעולם הזה, יש לכל דבר הסבר. למה עשית ככה? אדם אומר, שגגה. אוקיי, קיבלתי. תדעו לכם שבחזל כתוב, אם אדם לא נפל במזיד, אין מצב שיפול בשוגג. שמעתם מה אמרתי? לא ייתנו לו מהשמיים ליפול בשוגג. למה הוא נזהר מהמזיד? כך מביא את זה הרמק, הוא מביא את זה לפסוק, שכחתי את הפסוק, נזכר בו בהמשך, אני יאמר, איך הוא אומר את זה שם? אשר תעשנה מכל מצוות, אשר לא תעשנה והשם. אומר, מה זה אשר תעשה אחת מכל מצוות השם? אשר לא תעשנה והשם. אומר, אשר עשה מכל מצוות השם, הוא כבר נפל בזה. אכן עכשיו הוא נופל בשגגה. האם שמרת עליך מהמזיד? לא תיפול בשוגג. שמעתם? זאת אומרת, אם אני אדע שהמוח והלב הם חייבים להיות מחוברים ומסוכרנים ביניהם, אין מצב שאני נותן ללב, לגוף ללכת אחרי תאוות ושרירות הלב. איך כתוב שם? פרשת ניצבים. מה כתוב שם? פן יש בכם איש או אישה. או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום האם אדוני אלינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. פן יש בכם שורש פורה ראש ונעלה. והיה בשומרו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו למו. שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצבעה. שמע, אני הולך אחרי הלב שלי. שרירות ליבי, מה זה שרירות? יושר הלב. מה שהלב אומר שזה ישר, אני הולך איתו. אבל הלב משקר. למען שפות הרבה את הצמאה. בגין למספלה, תרגום אונקלוס, מה מסביר? בדין למספלה שלוטה על זדנותה. מישהו יודע מה זה? אני הולך להוסיף לו את השגגות על הזדונות. למה? למה? איזה מחשבון זה? הרי אל אמונה ונבל צדיק וישר הוא. מתי לוקחים זדון, מזיד ושגג, שגם מוסיפים על הזדונות? הנה התשובה שאמרנו עכשיו. זה בדיוק זה. כשאתה עשית את המזיד, זה הביא לך את השוגג. כשאתה הולך בשרירות לבך, מה אתה אומר? לא, אני שוגג, אני שוגג, עזוב, אני לא עומד בפיתוי, אז השם יבין אותי. בגין למספלה שלוטה על הזדנותה, אני לוקח את השוגג, ואני זורק את זה על המזיד, והכל נקרא מזיד. לא יובה אדוני זה לא אחלו. כי אז יעשן אף אדוני וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים. והבדילו אדוני לרע מכל שבטי ישראל, ככל העלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. אין, רבותיי, בכל התורה תחפשו, בכל הנביאים, לא תמצאו התבטאות כזאת של הבורא דברך. כל התבטאות שלו זה רחמים. פתאום פה, לא יובה השם סלוח לו. אתם שמעתם פעם דבר כזה שהשם לא שולח? אין רחום וחנון, מרבה, חנון הרבה לסלוח. מה? אתה בא עם שיטה? שיטה שלי זה אדוני, תעשה מה בא לך. מה זה? מה בא לך? שפת הרבה את הצמאה? אני רוצה ליהנות? בא לי לעשות מה שבא לי? שרירות ליבי? מה שישר לי בלב? עזוב אותך, עזוב אותך רבנים, עזוב אותך דתיים, עזוב אותך, עזוב אותך, זה פירושים של רבנים. אני מת על האנשים האלה. פירושים של רבנים. ומה אתה רוצה שלך? פירושים של כמרים? פירושים של קדים, מה אתה רוצה?
מי יכול לפרש את התורה עם חכמי ישראל, שהתורה נמסרה ממשה רבנו שקיבל מפי הגבורה, שקיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, שהוא לסכנים, סכנבים, עד אלינו. דור אחרי דור, התורה נמסרה מדויקת, בלי שום תזוזה בדרך. שמישהו יכול להביא לשים יד שם באמצע? יש איזה טיפש שיכול לבוא לשים את ידו באמצע התורה? ולבוא להגיד, שמה, זה המצאות של רבנים? איפה הלכת? פעם שאלתי מישהו, הוא אמר לי את הקשקוש הזה. הוא היה בדיוק באבל, הוא באבל והוא מדבר איתי שטויות. הוא אומר, רבנים, עזב אתך, זה כל רבנים, רבנים. אמרתי לו, סלח לי, סלח לי. חילה, אבא שלך עכשיו נפטר, כן? כן, כן, אבא שלי. אמרתי לו, אתה אומר קדיש? בטח, מה קרה לך, הרב? אתה לא שומע בכל רבנים. לא, לא, רבנים לא. אמרתי לו, קדיש כתוב בתורה? בטח. אמרתי לו, קדיש כתוב בתורה? אומר לי, בטח. אמרתי לו, אתה פתחת פעם בחיים שלך ספר תורה בכלל? אומר לי, לא. אומר, אתה יודע מה כתוב בתורה? מה, אם זה אני אומר, אז כתוב בתורה? אמרתי לו, זה רבנים. לא. אמרתי לו, כן. הוא כמעט התעלף. הוא כמעט התחרט שהוא אמר קדיש. אמרתי לו, רגע, רגע, והשכבה עשו לאבא שלך? אמר לי, בטח. וזה כתוב בתורה? אתלך לך, אל תגיד שגם זה לא כתוב בתורה. השכבה בתורה? אמרתי לו, אולי השכיבו אותך, אולי. אין השכבה. גם זה לא. אז מה כן? אמרתי לו, וללכת עם נעלי בד. כתוב בתורה. אל תגיד שגם זה לא כתוב. אמרתי לו, לא. גם זה רבנים. אמרתי לו, בקיצור, הכל רבנים ימהבול. מהראש שלך עד הרגל שלך זה רבנים. הנחת תפילין היום בתוך השבעה של אבא שלך, בטח. מי אמר לך לעשות תפילין? כתוב בתורה. אמרתי לו, רבנים. כתוב בתורה, לא. אמרתי לו, כן, אתה יודע מה כתוב? כן, כן, ותוטפות בין עיניך. אמרתי לו, מה זה תוטפות? לא יודע. אתם רוצים לשמוע משהו הכי מצחיק בעולם? שמעו דבר. תראו מה זה תורה, חז"ל רצו להראות עד היכן מה זה כוח של חכמים. תותפות! מישהו יכול להסביר את המילה הזאת? כשאתה מלא אותי על דרך, מה לקשור? גוגו, תפוח אדמה, גרעין של אבוקדו, קוביה הונגרית. יש מגוון של דברים, לא? אפשר לקשור. מה לקשור? כשאתה מלא אותי על ידיך, מה לקשור? אולי ספר תורה, אולי מזוזה, מה לקשור? לא יודע. והיו לתותפות בין עיניך. המילה תותפות לא מקבלת משמעות לכאורה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? אתם שומעים את המתנת לפים ותלפים. אומרת הגמרא תותפות, יש שתי מדינות, אחד קוראים לה קטפי, ויש אחד קוראים לה אפריקי. מה לי ולקטפי ולאפריקי? זה נשמע קדאפי. מה לי ולקדאפי? מה לי ולאפריקי? אומרת הגמרא תת, פת, תותפות. חכו את המילה שתיים. תת, פת. תת, בקטפי, מדינה שקוראים לה קטפי, זה שתיים. באפריקי פת, זה שתיים. שתיים ועוד שתיים. ארבע, מכאן שיש ארבע בתים בראש. ביד זה בית אחד, נכון? שמתם לב אחד, שזה פרשה אחת, כאילו יריעה אחת מגולגלת, שבה יש כל ארבע פרשיות, אבל בראש זה ארבע בתים, וכל פרשייה בבית בפני עצמו. זה למדו מהמילה תת-פת, קטפי ואפריקי. אולי מישהו יגיד לי, תגידו לי, מה קרה לחכמי ישראל? קטפי, אפריקי, קדאפי, מה לנו ולזה? זה התורה. אתה, תקשיב מה אומרים לך, הבורא עולם יביא לך מילים מקטפי ואפריקי ויגיד לך, חיים יסבירו ככה, סתום את הפה שלך. ועשית ככל אשר יראוך. זרוק את השכל שלך ותדע מה שחכמים אמרו זה אמת. עכשיו תגידו לי, אם ראיתם פעם בחיים שלכם יהודים תפילים בצורה אחרת? תראו בחיים שלכם. בסין, ביפן, לא יודע, בג'אנם, תלך אותו תפילים. ראיתם פעם תפילים בצבע סגול, אדום? תפילים עם הרות צד, ספוילרים. לא ראיתם, אה? למה לא? כי אף אחד לא יעשה. אתם יודעים, במשך שנים שיש לך אותו תפילין, אם זה היה מוצר חילוני, אתם יודעים, בן אדם יש לו גבס, כולה חודש, חודשיים יש לו גבס, אוהב אותך, כפרה עליך, אין עליך בעולם, לבבות, חיצים, כוכבים, אל תשאל מה לעשו לו פה. מי שזוכר את מלחמת המפרץ, המבוגרים שביניכם, הקופסאות של המסכות, כמה זמן הייתה מלחמה? חודש וחצי? חודש. זה היה עד פורים, זה התחיל, משהו כמו חודש וחצי. עוד האנשים כבר על המסכות, היה להם ציורים, כאלה עם נייר כסף, עם כל מיני יורים, עם בובות. חודש! אם היה להם תפילין אצל החילונים, הייתם רואים על זה ספוילרים, קרניים, אל תשאלו מה היו עושים מזה. מישהו פעם שינה את התפילין שלו? פתאום מישהו עשה תפילין טיל, שפיץ, אני יודע מה, עם קרניים? אין! אותן תפילין, אותו צבע, שחורות, הלכה למשה מסיני, מרובעות הלכה למשה מסיני. הכל הלכה למשה מסיני. בתורה מה כתוב? כשרתם לא אותה על ידיך ותפות בינך. לך תוציא מזה עכשיו את כל ההלכות. הלכה למשה מסיני. כפיים לתורה שלנו רבותיי. לא תראה יהודי אחד ששינה.
אותם תפילין, אותה ציצית, אותו ספר תורה כתוב בדיוק בכל העולם כולו. בסין, ביפן, באלף אתה רוצה, איפה שלא תסתובב אותו דבר. כמה כוח יש לתורה. רבנים, רבנים, רבנים. כן, רבנים. אמרתי לכם פעם מה אמר מישהו. כבוד הרב, אתם רוקדים על הדם, אתם באים להזכרות, אתם באים להלוויות, אתם באים לשבעה, אתם אוכלים לאנשים את הקופסה, די, די. אמר לו, תשמע, זה בעיה, בעיה. מה בעיה? לא בעיה. איך שאתה נולד, יבוא רב, יעשה לך ברית. תהיה בר מצווה, יבוא רב, יעשה לך בר מצווה. תחתן, יבוא רב, יחתן אותך. תמות, יבוא רב, יקבור אותך. לא תעזור, הרב לא יעזוב אותך, מה עשית נולד שאתה מת? אתה יכול לברוח? אין לך לאן לברוח. למה? זו מציאות החיים. זהו זה. גדולי ישראל הם המנווטים שלהם נתן הקדוש ברוך הוא את המושכות, שהם מנהלים את חיי היהודים בארץ ובעולם כולו. ועל פי המשק דבר, הלכה זו הלכה, דין זה דין. כללים בהלכה יש. יחיד ורבים הלכה כרבים. יש מלא דינים וכללי פסיקה, איך פוסקים ואיך לא פוסקים. יש כאלה שפסקו ואין הלכה כמותם. נכון. נכון? אבל אלו ואלו דברי אלוהים חיים. בשמיים הכל נחשב. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה לא אומר, אם אחד לא נפסקה לך כמותו, זה עושה אותו נמוך. שמעון בר יוחאי, עליו השלום. היה גדול או לא? כמעט רוב ההלכות שהוא אמר, אין לך כמותו. אז מה זה אומר? זה לא אומר כלום. תורתו של רבי שמעון זה תורתו של רבי שמעון. בשמיים תורה של כולם מסודרת. 70 פנים לתורה והכל מקבל את האורות העליונים שלו במידוש, במידה שלו ובעניין שלו והכל מסודר. אבל אתה צריך לדעת. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. חכם הזה תרה לראשי. חכם הזה תרה לראשי. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. הלכה זה עוד עניין בפני עצמו. שום קשר לזה של גדולתו של החכם עם הלכה כמותו, אין הלכה כמותו. ולכן רבותיי צריכים לדעת. כשאני הולך עם שכל, שכל זה לא שכל של רחוב, שכל טוב לכל עושיהם. שכל טוב לכל עושיהם. רבי נחמן מברסלב שלום כותב שכל ראשי תיבות, שפכי כמים ליבך. אתה רוצה שיהיה לך שכל? השכל האמיתי הוא להתפלל לשם. שפכי כמים ליבך, להתפלל. זה שכל. ועל בינתך אל תשעין, זה שכל. לחשוב שאנחנו מבינים משהו? לא מבינים כלום. תכלית הידיעה שלא נדע. התכלית של הידיעה שתדע שאתה לא יודע שום דבר. אנחנו הולכים לראות בעולם דברים מוזרים, דברים שלא נתפסים לנו בשכל. הרבנים האלה אמרו כך, ולמה הם אמרו כך, ולמה הרב עובדיה אמר כך. בסוף אתה רואה שכל מה שהוא אמר, בית יהודי, בית של גוי, הנה, בית של אבא של הגוי. הנה, בבקשה. למה הוא אמר כך? מי אתה שתגיד לרב מה להגיד? הרב אמר כי צריך להגיד, וזה היה המילה במקום בדיוק. והיום מבינים מה הוא אמר. בואו אני אגיד לכם משהו נפלא, שאתם שימו, אתם לא מאמינים. יהושע, כשנכנס לארץ ישראל, הם נכנסו בעשירי בניסן לארץ ישראל, עברו את הירדן. באו לארץ ישראל, כבשו את יריחו. אתם יודעים, יריחו סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. היה לה חומות, שגם היום עם נגמש, אם לא מורידים אותה. אין דברים כאלה. עם ישראל עושים שבע הקפות, השם צווה אותם כל יום לעשות הקפה, ביום השביעי שבת לעשות שבע הקפות, וחומות יריחו, נופלות. תוקעים בשופרות, הולכים עם ארון האלוקים, טוב. רבותיי, חומת יריחו נופלת, פרקים את יריחו, פילי פלאות, 31 מלכים כובשים, רבותיי, פילי פלאות. רסקים את כולם, ניסים, אין דברים כאלה. מי שקורא ספר יהושע מקבל יראת שמיים. תראו לכם, מי שלומד נביאים מקבל יראת שמיים. טוב, גמרו לכבוש את יריחו, יהושע עושה חשבון, אומר רגע, באיזה יום כבשנו את יריחו? יום שבת. בשבת? נהנה מן הדברים שביריחו? אני גוזר גזרה. חרם, אסור ליהנות מן החרם הזה. ואני עוד דבר אומר. שאסור לבנות את העיר יריחו לעולם. מי שיבנה אותה, בבחורו ייסדנה, ובצעירו יציב דלתיה. איך שהוא יתחיל לבנות את העיר, הבן הבכור שלו ימות, שהוא ישים את הדלתות, הבן האחרון שלו ימות. בסדר? תשמעו מה קרה. בזמן של אחאב בן עומרי, שהיה רשע, שעשה, הגדיל לעשות עבירות יותר מכל קודמיו, ככה אומר הפסוק, האמת שהוא אומר גם את זה על אבא שלו, גם על עוברי הפסוק אומר את זה, בספר מלאכים. רבותיי, אחאב, בזמנו היה אחד שקראו לו חיאל בית העלי. מה זה חיאל בית העלי? חיאל, ממקום שנקרא בית אל. בית העלי, בית אל. בית הלחמי, בית לחם. דוד, ישי בית הלחמי, בית לחם. אליהו התשבי, רש"י אומר, מה זה אליהו התשבי?
שבא ממקום שנקרא תושב. שמעתם פעם על עיר שנקרא תושב? הנה, העיר קראו לה תושב גם כן. אוקיי. חיאל בית האלי הולך ואומר, אני לא שם על יהושע. אני בונה את יריחו. מה? תגיד לי, כולם אומרים, אתה השתגעת, אתה רוצה שהילדים שלך ימותו? אתם מאמינים ברבנים? איזה ימותו. אבל איך שהוא מתחיל לבנות, הבן הראשון מת. אמרו לו, בואי נצטקן. נראה לך שזה בגלל זה? עזב אותך. פוקס. אתה יודע, צירוף מקרים. ממשיך, הבן השני. ממשיך, הבן השלישי. הוא מציף את הדלתות, הבן האחרון שלו סגוב מת. אומר, בואי נה, אתה מטומטם. עזב אותך, זה לא מזה. מה? מה עד כדי כך שלא תסתום? אחד על אחד מה שהוא אמר, רגע, מה צריך להיות שכן תאמין? זה לא יכול להיות. אוקיי. הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו, תשמע, צריך ללכת לנחם את חיאל. אומר, בנם שלם, עזוב אותי, אני לא הולך לשם. מה אתה הולך לשם? אומר, בטוח יש שם אחיו, זה חבר שלו, הולך, למה זה הלך, זה רזיר אצל הראש ובן מינו. הוא יהיה שם, הם יעצבנו אותי, ואתה יודע, אני קנאי. אני אליהו הנביא, אני כמו, אני פנחס, הוא אליהו. אני הקנאי, קנו קינטי, קנו קינטי, קניתי פה, קינטי שם. אני אתעצבן, אני לא, אני רוצה להעניש אותם. תן לי ביד את המפתחות של הגשמים, אני הולך. כך, נכנס בפנים. אליהו מנחם אותו, חיאל ואומר לו, תנוחמו מן השמיים, אבל אתה יודע שאתה, תגיד, מה, גירד לך הגוף? מה עשית? אתה לא רואה מה קרה לך? מה? אבא שלי שהיה אותי עושה שטויות שהייתי קטן, אומר לי, גירד לך הגוף? אתה רוצה לשבוך את העצמות? זה שר הייתי מבין שלא כדאי, זה תראה, לא, לא, אבא, לא בסדר, אני ילד טוב, אני ילד טוב. הייתי נרגע, תגיד לי, גירד לך הגוף? מה, אתה רוצה שיפרקו לך את העצמות? מה עשית? אז אחיו אומר לו, תשמעו את אחיו. אומר לאליהו, למה אתה באמת רוצה להגיד לי שזה בגלל הכללה של יהושע? אה? מה, אתה קוקו? מה אתה אומר? אז בגלל מי זה? זה בגלל הממשלה? בגלל מה זה? מה, לא יכול להיות שזה מהכללה של יהושע? אומר לו, למה? אומר, תגיד לי, מי יותר גדול? משה או יהושע? אומר, ודאי משה. משה הרב, שהוא התלמיד. יפה. איך יכול להיות שקהילת התלמיד התקיימה, וקהילת משה רבנו, הרב, לא התקיימה? אומר לו, איפה? אומר, כתוב, בשרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרף השם בהם, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, ואדמה לא תיתן. אמר לו, היום, אין, לא הייתה עבודה זרה כמו בימיו של אחיו, לא הייתה, הוא עבר את ירובעם, כי הוא עשה גם את העשרות, והוא הוסיף עוד במות ועוד זה. אמר לו, לא היה כזה דבר, אומר לו, והיום, לא רק שהוא יורד גשם, אומר לו, כשהוא רץ לעבוד עבודה זרה, הוא מרים את הג'לביה שלו, שלא התרצבו לו מהמים. אליהו אומר לו, ככה! חי השם אם יהיה טל ומטר מהרגע הזה, כי אם לפי דברי. אני עוצר את הגשם מהרגע הזה. 3 שנים לא היה גשם, אנשים אכלו את הסוסים, את החמורים, את מה שהיה אכלו. אין מה לאכול. רעב וטורף. שואל המלבין, תגיד לי, איזה מין תשובה זאת? הוא שאל שאלה, נכון? מה השאלה? איך יכול להיות שכללה של משה לא התקיימה? שכללה של משה, מה אתה עונה לו? אתה יודע מה? אתה מעצבן אותי? רגע זה אין גשם. זו תשובה? זו לא תשובה. אז אוקיי, יש להיות קושייה, איך גם שכללה שלך התקיימה בשביל יהושע לא שמשה לא התקיימה? שמעתם את השאלה? שאלה של המלבים, שאלה מפחידה. אתם שומעים את התשובה? וואו, אתם מפעים באוויר. אומר המלבים, תקשיבו טוב, אומר המלבים, זה טעות בהבנה של הנהגת הבורא. אומר, תשים לב מה כתוב בפסוק. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי. אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתים את ארצכם בעיתו ירום מלכוש. ועשבתם דגני חביתי ראשך ויצריך. ונתתי עשר בשדך לבימתך ואכלת. ישמרו לכם. ונשתה לבכם. שותם ועבדתם. אחז ושלום. טה-טה-טה-טה. אומר המלבים, כל זה שמדבר משה רבנו בשם הבורא, זה בא להגיד מתי זה יקרה, והיה אם שמוע תשמעו, שיהיה הנהגה רגילה, הנהגת אלוקות בעולם, שאתם תשמעו בכל השם, יש סטייה, השם ייתן לכם מכה, יחזיר אתכם למקום. אומר לו, אבל, אומר לו אליהו לאחיו, אבל, אתה אחאב, העוכר ישראל, שהורדת את ישראל מהפסים, ולגמרי הורדתם אותם מהנהגת השם. השם יתברך, עוזב את עם ישראל, אומר המלבים, להנהגה טבע. אני לא איתכם. לכו, תישארו עם הטבע, אני לא פה. זה לא בעיה אם שמוע תשמעו, אתם ברחתם מהתורה, אתם לא שם. אומר המלבים, ברגע כזה אתם בידי הטבע. אז הקדוש ברוך הוא אפילו לא מעניש אתכם בעצירת השמיים.
אז מה אתה שואל אותי? איך קללת יהושע התקיימה? זה לא בגלל תורה. זה בגלל שקדוש ברוך הוא מקיים את דברי החכם. שחכם נותן לזרע, קדוש ברוך הוא חייב לשמוע בקולו. חייב. זה להעמיד את הדת על תילה. אם הרב יגיד משהו וזה לא יתקיים, משה רבנו לא דיבר בשם עצמו, קילה. אמר, זה מה שהשם אמר. השם אמר, כל זאת שיהיו בתחת השרבית שלי, הכל בסדר. אני אתן לכם גשם, לא תהיו בסדר. אני גם יכול להסביר לכם את זה מאוד יפה, אני אתן לזה עוד פיק להבין את זה. תראו, דבר מפליא. ארץ ישראל, מוזרה. תראו, בעולם יש מקומות, יש להם מים, כי מדומני שזה בארצות הברית, שם יש, פותחים מים לזרוק, מרוב שיש להם כמות של מים לזרוק, פותחים ברחובות את המחזים שם חמש, לזרוק מהכמות של המים. ופה, שימו לב מה כתוב בפסוק. כי הארץ אשר אדוני אלוהיך מביא אותה, מביא אתכם שמה. שמה כתוב, לא כארץ מצרים. מה היא? למטר השמיים תשתה מים. היא לא באה מהנילוס, אלה שם רבים על הנילוס, אתה יודע כמה מדינות רבים על הנילוס, הנילוס הזה האורך שלו מאות קילומטרים, רבים עליו עד היום. הם חיים מהנילוס, הם חיים מהנילוס. ושזה הם גם לא מרגישים שהם צריכים את הקדוש ברוך הוא, אין להם צורך, אין להם מים, יש להם מים. הקדוש ברוך הוא לעם ישראל אמר, תקשיבו טוב, איך זה יכול להיות שלכל העולם יש מים ולכם יש מים, פעם כן, פעם לא, אל תשטוף את האוטו, מעלים את המחירים של המים, מה, השתגעו פה? יש מקומות בעולם לא משלמים, אין דבר כזה לשלם על המים, לא יודע מה אתה מדבר, עוד מה, תשלם גם על אוויר. אין דבר כזה לשלם מים. פה זה אחד המדינות שמשלם מים, שהמקומות אין, הם לא משלם מים, לא משלמים מים. מה זה? מה זה הפירוש הפסוק, ארץ אשר למטר השמיים תשתה מים? מה אתה רוצה שתשתה, איזה מטר? בטח מטר השמיים. רבותיי, הארץ הזאת שותה לפי למטר השמיים. תדע לך, איך שאתה נראה, איך שאתה תתנהג, אתה תקבל מהנהגה שמימית. מגיע לך, ירד גשם. לא מגיע לך, לא ירד גשם. מה זה טוב? זה טוב לגרום לעם ישראל לחזור בתשובה. כשאתם תראו שאין גשם, אז תרימו את העיניים למעלה. ותדעו לכם ששלמה המלך מתפלל בבניית בית המקדש, מי שיקרא שם בספר מלכים, הוא מתפלל בבית המקדש, הוא עושה שם איזו אפליה מאוד מצמררת לכאורה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, כשיבוא אליך גוי, נוכרי מארץ רחוקה ויתפלל לך בבית הזה, תן לו מה שהוא מבקש. ואם יבוא לך יהודי, תבדוק. אם מגיע לו, תן לו, ואם לא, אל תיתן לו. שלמה, מה אתה איתנו או נגדנו? אני לא מבין. למה ככה? אומר רש"י, כי גוי לא מבין משהו אחר. אם הוא רואה שהוא יתפלל ולא נענה, מה הוא אומר? הוא אין לזה כמו כל, חס ושלום, כמו כל אלה שהייתי אצלם, לא עזרו, גם הוא לא עוזר. הוא אהבל, אל תתן, תן לו, מה שהוא מבקש תן לו. יהודי שיראה שלא מקבל, הוא מבין. למה אני לא מקבל? שפע יורד. אני, יש לי חסימה בצינורות. צריך לעשות תשובה. הוא יעשה תשובה ואז יקבל. אני רוצה שיחזור בתשובה. שלעם ישראל יורד גשם, מי שיש לו יראת שמיים, מרים את הידיים למעלה. בונו של עולם. מה יהיה? שתלתי. מה אני אוכל? היום המחיר של הלחם צריך לעלות ב-40%, אתם יודעים? אין חיטה. אין אוקראינה, אין חיטה. אתמול דיבר איתי אלישע, שיהיה בריא, שעובד בלחם. הוא אומר לי, המחיר של הלחם עכשיו הולך לעלות ב-40%, אז מה הם עשו? לא הבנתי את הרעיון, אני לא מבין את ההיגיון שיש בזה. הוא אומר, הגדילו את הלחם, הלחם עכשיו יהיה ענק. במקום להיות 750 גם הוא יהיה קילו, יהיה כזה אורך. תראו כמו הלחמים של החרדים הענקים, זה הולך להיות עכשיו. תדעו שזה מה שהולך להיות, והלחם הולך, עולה ב-10%. يعني העלינו, אבל העלינו גם את הכמות של הלחם. לא הבנתי מה הרווח, כי אם העלית את הלחם, אז מה הרווח שלהם? לא הבנתי, אבל זה מה שהולך להיות. הדלק הולך לעלות, קיצור, אנחנו בזמן מצוין. הולכים לקראת המשיח ברגליים ממהרות. אבל רבותיי, מי שקרוב לאדמה, קרוב לקדוש ברוך הוא, מי שקרוב לדולר, הוא קרוב לעבודה זרה. מי שמבין, יש אדמה, אני צריך מים, הוא מרים עיניים למעלה. הגמרא אומרת, הספנים, רובם ירא שמיים מהם. למה? מסביר רש"י, מסכת כתובות. למה? מה יש לך בספן ירא שמיים? אומר רש"י, כי הספן כל הזמן מה רואה? מים ושמיים. מתי אני אצא מפה? אולי יבלע אותי לוויתן? אולי מי יודע איך אני אגמור את החיים שלי? הוא כל הזמן מתפלל. אבל יש אנשים אחרים, מה יש לו להתפלל? וואלה יבשה, כסף, הכל יומד, הכל עובד, הכל מדקדק. מי צריך אותך? ויאמרו לאל סור ממנו, ודע דרכך, לא חפצנו. מה אתה עוזר לי בחיים? אני מסתדר, אתה יכול ללכת. פשוט מזעזע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, תשמע, אני רוצה איתך קשר. אמרתי לכם, זה חזל גמורי. תראה, נחש קיבל כללה, אדם הראשון קיבל כללה. מי היה צריך לקבל את הכללה הכי גדולה? נחש, הוא המסית.
גם השם לא מדבר איתו. כולם הוא שאל שאלות, למה? למה לנחש? הוא לא ישר אמר. בגלל שעשית את זה, הוא ראתה מכל על גחון חד תלך, עפר תוכל. למה לא שאל אותו? אין מהפכים בזכותו של מסית. עם מסית לא מדברים. איזה כלל הוא קיבל? עפר תוכל כל ימי חייך? הגמרא אומרת, הנחש הולך בשדה, מזונו עמו. עולה לגג, מזונו, איפה אין עפר? אוכל עפר. אמנם שיש מחלוקת בחזל, מה זה אכלת עפר תאכל, יש דעה שאומרת שאין דעתו נחה, אפילו שיוכל כל מעדני עולם עד שיוכל בסוף עפר, יש כאלה שאומרים שאוכל ממש עפר, יש כאלה שאומרים שכל מאכלים, מעדנות שבעולם אוכל תואם רק טעם עפר, לא משנה, אבל מזונו מצוי לו. שואלים חזל, תגיד לי, תראו, אתם יודעים שהנחש לא טועה, אין לו טעם בפה, כן? זה באמת מוכח, מדעית, הם אומרים את זה, אני לא צריך אותם, הנחש בולע, תראו, לא לועס. בולע, אין לו שום טעם. הכל נכנס וזהו. אין כלום. בלי אב נגמר. למה הקדוש ברוך הוא נתן לך נחש כזו מתנה גדולה לכאורה, יחס לאדם? האדם צריך בזעת אפיך תאכל לחם. זה מה ההיגיון? הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, איתך אתה מנוון, לא רוצה לראות את הפרצוף שלך, קח אוכל, לך איפה שיהיה לך אוכל, בחיים אל תפנה אליי, לך לעזאזל. לאדם אומר, תשמע, איתך אני צריך קשר. כשאתה לא מסתדר לך, אתה תרים אל העיניים למעלה. אמר המדרש, משל למה הדבר דומה? מלך חדר אלו שתי בנים. אחד עפרית, ידו בכל ויד כל בו. אין משהו שהוא לא מזיק. ואחד, היה ילד נפלא. קרא לבן הגדול שלו, החמור הגדול, אמר לו, בוא, בכור שוטה, בוא, אהבל. קח 10 מיליון, לך. אוהה, תודה, לך. לבן השני שלו, שהוא אהב אותו כל כך, אמר לו, כל יום תבוא, אתן לך 10,000 דולר. אה? למה ככה, לאח שלי נתת 10 מיליון, אה? אני לא טיפה, שאני נתתי לו את הכסף שילך, לא רוצה לראות אותו. אתה תבוא כל יום, נראה את הפנים שלך. אני אתגעגע אליך, רוצה לראות אותך. תן לך את הכל, אתה תלך, אני לא אראה אותך, אני רוצה איתך קשר. ברור אני רוצה קשר עם האדם. לא תהיה בסדר, קבל פצצות. למה? כדי שתבין שאתה לא בסדר, שתחזור בתשובה, תפנה אליי. רבותיי, איך הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם בשביל מה? תרים עיניים למעלה, אני פה. למה אתה בוגד ומורד? אני רוצה איתך קשר. אני אוהב אותך. אתה הבן שלי. אתם ראיתם פעם אבא ששונא את הבן שלו? אם ראיתם, תדעו לכם שהוא משוגע. אבא בטבע אוהב את הבן שלו. גם אבא שנתן לבן שלו סתירה, אבא בוכה אחרי זה, כואב לו. לא דווקא שישב ויבכה. בתוך הלב זה לא כואב, לא כיף לו, לא עושה לו טוב. אבל אין, לפעמים אין ברירה. אנחנו לא מרביצים. אדם צריך לדעת לא להרביץ. גם אם אתה מכה, תדע לך, הרמב״ם כותב, מי שמכה את הבן שלו בשעת כעס, עובר על איסור דאורייתא שלא יוסיף להכותו. מי יש לך להרביץ את הבן שלך? אה, אתה רוצה להוציא עצבים? בגלל שזה הבן שלך, זה לא מותר. אומר הרמב״ם, תדע מתי זה מותר? מחר. כשאתה תירגע, עכשיו תקרא לו, תגיד לו, למה עשית אתמול ככה? עכשיו אתה רגוע לחלוטין. עכשיו זה חינוך נטו? תן לו. תן לו אחד, מאחורה, לא נותנים מכות בפנים, לא נותנים מכות, פה זה סכנה. מישהו נותן מכה בגב הילד, כבר אומר, זה סכנת נפשות. אסור. מקלות? ברזלים, קביעות, מה זה? סוסים פה? שאנשים משוגעים. אני אומר לכם, אני פעם ראיתי בחיים שלי משהו, זה עד עכשיו, אני נזכר בזה, אני אצטמרר. ראיתי אבא אחד נכנס לישיבה שלי ביהוד, אבא חילוני. הבן שלו בא מסכן להסתתר בבית הכנסת מפני אבא שלו. אבא שלו רץ אליו, אבותיו נתן לו אגרוף, ככה, עם כל הכוח, אבל אני אומר לכם, הוא רץ ולקח תנופה. אם הוא היה פוגע לו פה בלסת, הוא היה מעיף לו את הראש, הוא שומר לו את כל הפרצוף. בשנייה האחרונה הוא זז אחורה. נתתי לו צעקה, אמרתי לו, רשע! תגיד, אתה מטורף? מה, אתה יודע מה הוא עשה? משהו לא יעשה. מה, אתה מפגר? מה אתה עושה? מה זה? מה, אנשים חושבים שחינוך מתבטא במכות? ממש לא. אז למה שלמה המלך אמר, יסר בנך וינחקה, חוסך שבטו שונא בנו, שבטו זה מקל? קודם כל המקל אמור להיות רק מאיים. ב' המקל, השבט, זה צריך להיות גם שבט הלשון. זה שבט הלשון שאתה מדבר איתו, שאתה מסביר לו, שהוא מרגיש את עצמו לא נעים לו, שאתה הוכחת לו שהוא התנהג לא כשורה, זהו זה. אבל על כל פנים רבותיי צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מכה, יש לו צער, בכל צערתם לא צער, אבל חייב לתת לאדם הזה את המכה כדי שירים את הראש שלו למעלה. אומר המלבים, דע לך, כשהקדוש ברוך הוא מתנהג עם עם ישראל בהנהגה כמו שצריך, שהם הולכים בדרך השם והם שמה תשמעו, אז יש הנהגה מצוינת וכשהם בסדר מקבלים והם לא לא. אבל חס ושלום כשהאדם כמו אצל רחב שהם ברחו מהכל, הכל כבר בהנהגה טבעית רגילה, גשם, הכל כך.
אומר לו אליהו הנביא, תשאל אותי מה אני עשיתי? אני רציתי רק להגיד לך, הנה, גם אני אעשה כמו יהושע, אני אעצור את השמיים, ובוודאי שאני לא יותר גדול ממשה, ותראה שזה יעצור. למה? לא בגלל שאני גדול ממשה, אלא בגלל שהשם מקיים את רצונם של הצדיקים. וכך היה. 3 שנים להיראתה. כך אומר המלבי. אתם שומעים כמה הדבר הזה נפלא? זאת אומרת, רבותיי, אורח חיים למשכיל למעלה. אדם שהוא משכיל, השכל שלו עולה למעלה, לכיוון עולם הבא, מבין שהעולם הזה הוא רק מעבר, הוא רק פרוזדור, הוא רק יבשה בהכנה לים, הוא רק ערב שבת בהכנה לשבת, כמו שחזל מגדירים. לחשוב שכאן המטרה צריך להיות יותר ממשוגע. יותר ממשוגע. מי שרואה איך העולם הזה נראה, איך האינדרלמוסיה הזאת של העולם הזה נראית, צריך להיות כזה מטורף כדי לחשוב שהעולם הזה נבראנו בשביל להיות פה. תגידו לי כמה צרות יש בעולם הזה. כמה בעיות, כמה דאגות, כמה תרדות, כמה... יואו, זה מטורף. ולהזדקן ולמות בסוף. זה נראה לכם מטרה? מה, קצת הזה שאתה טיפה אוכל, אז אכלת, נו מה. קצת הזה שהלכת פה שם לאיזה טיול. עובד מבוקר עד ליל, כמו אני לא יודע מה, של להשיג כמה שקלים, ואתה... באמת, זה נראה לכם מטרה, ודאי שלא. לכן ודאי אדם שמבין את מטרת בו לעולם הזה, זה נקרא אורח חיים המשכיל למעלה. למען, שום משעון מטה. וזה אומר הרב. שם החיים הקיימים, כעניין שנאמר, והייתה נפש אדוני צורה בצורה חיים את אדוני אלוהיך. כי משם לוקחה ושם תחזור ליסודה ולשורשה. שכן כל דבר חוזר ליסודו הראשון. לכן הוא אומר, וישוב ואפר אל הארץ, כשהיה וארוך תשוב אל האלה משר נתנה. אבל מנפלאות השם הוא בשינוי הטבעים, לעשות נקמה ברשעים, יקרת נפש הרשע. ולא תעלה ליסודה ולשורשה. אבל תרד לשאול מטה להיותה נידונת בגיהנום כפי רשעה. כמו שנאמר, יקרת הנפש היא אבונה בה. בדרשו חזל, יקרת בעולם הזה, יקרת לעולם הבא. ואומר, הנפש החוטאת היא תמות, ואומר, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכפה. ואומר, מקרה אחד לצדיק ולרשע, כמות זה, כן כמות זה, כן כמות זה. מקרה אחד לכל. אמר רבי הושעיה, כי המוות עוברת על הכל. אומרת, אין אחד שיכול לפלוט מן המוות. דוד המלך אומר, מתי לי, מגבר חיים ולעיר המוות. למה מתים? כי אז מתחילים את החיים. המוות זה התחלת החיים. התנא באבות אומר, תדע לך, אתה חי במציאות של הבנה הפוכה. כשאנחנו רואים מישהו נולד ברור, מזל טוב. מישהו מת, אחמו. זה באמת, הוא מת. והתנא, אתה מבולבל. הילודים למות. מי שאתה רואה אותו נולד, מסכן, תדע לך, הוא עכשיו בדרך כל יום לכיוון המוות. והמתים לחיות. שם מתחילים את החיים, אחרי המוות. אנחנו רואים את זה הפוך. הוא נולד, מזל טוב. למה עושים לחתן 7 ברכות? כמדומני הרד"ק כותב את זה. אומר הרד"ק, כמדומני שזה הרד"ק, כותב את זה, למה 7 ברכות? 7 ברכות זה כמו 7 ימים של אבל, לנחם את החתן. מה אתה רוצה לזכר להתחתן, אתה מנחם אותו? אומר, כן. למה עושים 7 ברכות? כדי לנחם אותו. למה אתה מתחתן? כדי להביא ילדים, שמה להביא ילדים? כי עוד מעט אתה צריך ללכת, צריך להביא מישהו במקומך. אז אתה בדרך לשם. אתם מבינים איך זה עובד? הוא מתחתן, מזל טוב, מזל טוב. אח שלי, מזל טוב. הכנת מישהו שיגיד אחריך קדיש? כן, אני מתחתן, אני לא מתחתן, ילדים מכינים, קדיש. הקדיש בדרך. וזה עובר ככה. ככה. עכשיו אתה צעיר, פתאום אתה מבוגר, פתאום אתה זקן, ופתאום... בצער רב וביגון אנחנו מודיעים על פטירתו של אהוב ליבנו, עמדת לבבנו, הוא היה בחור טוב. תראות! נקסט, הבא בתור. דור הולך ודור בא. יש דור הולך, אותו יום הלוויות, ודור בא, אותו יום לידות. והארץ לעולם עומדת, וככה זה עובד. רבותיי, העולם הזה גלגל. זה נולד וזה מת, וזה נולד וזה מת. ויכול להיות שאותו שנייה שזה נולד, זה בדיוק אותו שנייה שהוא מת, וזה כבר נכנס פה בגלגול שלו, הוא בתוכו. עכשיו מת מישהו בהלוויה, פה נולד מישהו בית חולים, הוא עכשיו נכנס בנשמה שלו פה. זהו. מטורף! אתה לא מבין כלום! מה, איך כל כך מהר? מה, כל כך מהר דנו אותו בשמיים? אתה חושב שזה כשמחו זה לוקח זמן? בסקירה אחת הוא סופקר את כל העולם. מה, כבר דנו אותו, כבר ירד, כבר הלך? הלו, רוחניות זה משהו שלא לוקח זמן. שאומרים, דה, בשנייה אחת איך הוא סוקר את כל העולם? עזוב, אני לא מבין. באמת אתה לא מבין. אתה מבין משהו מהחיים שלך? אנחנו לא מבינים כלום. אתה מבין איך האטום עובד, אתה מבין איך החשמל עובד, מה אתה מבין מהחיים שלך? אני רק אגיד לך משהו, מיניה וביה.
תראו, לפעמים אתם חולמים חלום בלילה, נכון? מישהו פה לא חולם? אלוקים שלי, רציתי שתדע חלום שחלמתי בלילה במיטה. כך שארור זה חיטמן, אתם זוכרים אותו? אז הוא שם. חלום שחלמתי בלילה במיטה. כולם חולמים. הגמרא אומרת, מי שלא חולם שבע ימים נקרא בן אדם רע. שנאמר, בשבע ילין בא להיפקד רע. מי שישן שבע ימים לא חלם, זה אדם רע. לא טוב. חלום? בא בלילה. אתם זוכרים את החלומות הארוכים שלכם? נולדת והתחתנת והבאת ילדים והלכת לשם וחזרת וגנבו לך ולקחו אותך ופיצצו אותך ואל תשאל מה לא עברת. רבותיי, החלום הכי ארוך של האדם, 3 שניות, לפי המדע. בדוק. איך ב3 שניות הצלחת לראות את כל זה? תנסו לחשוב 3 שניות, מה אתם מספיקים לחשוב? רגע, הלכתי למכולת, נגמר. איך ב3 שניות ראית את כל זה? אתה יודע מה ההיגיון? כי ברוחניות אין זמן. חלום? זה 1 מ-60 בנבואה, וזה רוחני. אין בזה שום שכל. חלום זה לא משהו שהוא שייך לגוף, זה שייך לנשמה. הנשמה חושבת, הנשמה מקבלת את התדרים שלה מלמעלה. זה או שזה בחלום מדבר בו, שזה אדם שיש לו מעלה גדולה, ויש לו מעלה שהוא באמת מקבל מה שנקרא 1 מ-60 בנבואה, או שזה על ידי שדים. וגם שדים זה קטע של רוחני. אוקיי? אז כל אחד מאיתנו ידע שקושיות מקושיות לא מתים, אבל יש דברים ש... איך אומרים? לא נבין, לא נדע. צריכים לדעת, רבותיי, שגם שאתה לא מבין, זה לא אומר שזה לא, זה לא אמיתי. אם ריקו מכם הוא ריק, אם יש חיסרון, אז בכלל חיסרון קיים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, והיו עיניי וליבי, איפה כתוב הפסוק הזה של שלמה המלך? שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אחרי שהוא בנה את בית המקדש, והיו עיניי וליבי שם כל היום, איפה זה שם? בבית המקדש. אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. איפה העיניים שלי נמצאים כל הזמן? שם, בעולם הבא. היו מספרים על הרב שטיין, למען עליו השלום. כל החיים שלו היה אומר, ומה אני אעשה בעולם הבא? מה אני אעשה בעולם הבא? פעם מישהו נתן לו להיות שומר חינם על כסף. שומר חינם, שומר חינם פתום לגניבה ועבדה. וגנבו לו את הכסף מהבית. אז הוא הלך ושילם לו את הכסף. מישהו שאל אותו, הרב, מה אתה עושה? אני הולך תדע, אני חייב, אני פתור, אני לא יודע, חייב, כל ההלכות סדר, הולך תדע, בשביל זה אני צריך לבוא בגלגולים, עזוב אותי, שיקח את הכסף. כל הזמן אנשים שהיו לידו, הם מדבר על עולם הבא, כל חייו. בדבקות, הוא נמצא למעלה, הוא לא פה. העולם הזה, אין עניין. בסדר? אני נמצא פה כדי ללמוד תורה, כדי לעזור לאחרים, כדי ללמד אחרים, כדי להגן על הדור, כדי לטפל במה שצריך. זהו זה. הוא לוקח פה רק את המוכח, לא מנות לשום דבר. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע. היו הנביא לבי שם כל הימים. אורח חיים למעלה למשכיל, צריך להיות משכיל אבל. איך אמרנו לפני שבוע או שבועיים, איזה חידוש יפה יצא? שרי משכיל אל דל, נכנס פה המילה משכיל. שרי, מי זה נקרא המשכיל? אורח חיים למעלה למשכיל, מי זה? שרי משכיל אל דל, ביום הרעיים על יתהו אדוני. אמרנו חידוש בסייעתא דשמיא, שרי משכיל אל דל. מי נקרא דל? המת נקרא דל, נקרא רש. לועג לרש חרף עושה, הוא נקרא דל. שרי משכיל, אשרי אדם שהוא משכיל, אל דל, הוא משכיל על המת, על זה שיום אחד הוא יהיה מת. הוא כל הזמן חושב אחרי מוות מה יהיה. איך אני? אז אחד כזה, שכל הזמן חושב שמה, ביום רעה, ימלטהו השם שנאמר, ואין רעה אל הגיהנם שנאמר, וגם רשע ליום רעה. איי, איי, איי. אז זה דבר עצום. אז אם אדם באמת חי בעולם הזה עם חשבון, חי עם חשבון, חי עם דעת, חי עם תורה, חי עם דעת תורה, שואל את הרב, רואה מה הלכה אומרת, לא עושה מה שרוצה, לא בשרירות ליבי אלך למה אספות ארבעת הצמאה, זהו החיים למשכיל למעלה. למה? למען שור משעון מטה. מי זה שעון מטה? שעון זה גיהנם. הלו, אתה לא רוצה ליפול שם, נכון? זעום השם ליפול שם. מי רוצה ללכת לגיהנם? אף אחד לא רוצה. כל אחד מאיתנו בעזרת השם יזכה, בעזרת השם לחיי עולם הבא, לגן העדן, לכסות תחת כנפיו של כנפי השכינה, עזרת השם להיות דשנים ורעננים, לקבל מהקדוש ברוך הוא שיפעו יתברך, כמו שהוא רוצה לתת. צריך משעגל רצו לנק פרה רוצה להניק. בואו עולם יזכה אותנו בעזרת השם, שקיבלנו כמו שקיבלנו היום את הבשורה הגדולה הזאת, שהממשלה הנוראה הזאת נפלה. בעזרת השם, כך יעבדו כל אויביך השם. כל הרשעים יפלו בעזרת השם יתברך. לתקן עולם במלכות שדי. והאלילים קרות יקרתון, תקן עולם במלכות שדי. נזכה בעזרת השם בגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.